הדובר הראשון במושב שלנו הוא דוקטור אלון גל, שהוא לפחות... גן, סליחה, אני ידעתי שאני אעשה את זה, ואני עוד כתבתי לעצמי עם שני פסים, אבל כנראה שכולם עושים את זה, נכון? זהו, אז אני מצטערת שאני מצטרפת להמונים בעניין הזה. שהוא מסמינר הקיבוצים, מהחוג להיסטוריה, נכון? אבל אני מבינה שאתה גם עוסק עכשיו בנושאים של אזרחות וכדומה. והנושא של אלון גן, הוא המרד במרד, מסימני קריאה לסימני שאלה, דור הבנים וההנהגה ההיסטורית. בבקשה אלון, חצי שעה. ערב טוב. אני מתנצל בפני האנשים שיושבים שם, אבל אם קצת התפנה אני מזמין אנשים גם בגלל לראות וגם שתראו את חלק מהטקסטים, מוזמנים לעבור לצד הזה כדי לראות. אני קודם כל מצטרף למברכים את אביבה, שני הכרכים לכל קבוצה גדולה, ועכשיו גם מזווית מבט מחקרית שעוסקת בקבוצה המופלאה הזאת עם המשולש, השילוש הקדוש הזה, השומר הצעיר או לא קדוש, הקיבוץ הארצי מפ"ם, הביוגרפיה של מאיר יערי לכל אורך הזמן נותנת את הצייטגייסט, את רוח הזמן לאורך התקופה, ואפשר ללמוד עליה רבות, גם על מאיר יערי, אבל כמובן על כל מה שקשור למתיחות ולקשרים בין שלושת המרכיבים האלה שכבר עסקו בהם במושב הראשון. אני בן כפר מסריק. אני רוצה להתחיל עם מאיר יערי, ומאיר יערי, אני רוצה להציג פה, לא במקרה אמרתי מרד הבנים, אבל אני רוצה להציג דרך תיאוריה דורית, שאנחנו בעצם מדברים על תופעה שיש כאן דור שלישי, או אם נדייק מי שמדע המדינה, מנהיים, יחידה דורית שלישית. ומאיר יערי אומר, שימו לב לשנה, ב-64, שיש כאן, הוא מזהה 1964, דור שלישי. אני מצטט, הדור השלישי אשר מבקש לבדוק הכל מחדש. והוא מגדיר, מה לא היה לדור הזה? את אותם חוויות מעצבות שהיה לדור הראשון והשני. לדור הראשון היה את מלחמת הגטאות, את השואה, לדור הראשון והשני היה את מלחמת השחרור, והדור הזה חושש כי מישהו יצר משהו בשבילם. ואז הוא אומר, בני חיים חי בתוך הדור הזה. הוא מגדיר את חיים, את הבן שלו, כדור שלישי. ועכשיו אני עובר למה שאני מניח שרובכם מכירים, שבנו חיים התאבד. ואני רוצה להקריא קטע ממכתב ההתאבדות שלו. בכוונתי להיעלם, פשוטו כמשמעו, יש לי הרגשה שהמקום אליו נדחפתי על ידי החיים, איננו רק כזה שאינני מוכן להיות בו, אלא גם כזה שאינני יכול להיחלץ ממנו. מצד אחד המשק, התנועה, המפלגה, האידיאלים, הם אינם נראים לי בלתי צודקים, אלא מיושנים, חסרי אונים, שרויים בנסיגה מתמדת. החברה הסוציאליסטית שלנו הסתאבה, או יותר נכון, לקטה בהסתיידות עורקים חסרת תקנה. אני עצמי חונכתי על כל זאת. אינני יכול להסתגל ולהאמין במשהו אחר, ואינני יכול להמשיך בזאת. עכשיו, קונטקסט, אנחנו לא עוסקים עכשיו בסיפור ההתאבדות, אני רק אגיד, שכמובן שזאת לא הייתה הסיבה היחידה שלו להתאבדותו. היו כאן מכלול של סיבות. אבל עצם זה שהבן של המנהיג אומר שאני נמצא במבוי סתום, אני לא יכול להמשיך באמונה המיושנת ואני לא יכול להיחלץ ממנה, מבטא מצוקה. אני, לפני שנתמקד בצעירי הקיבוץ הארצי, אני רוצה לתאר תופעה שאני רק רומז עליה. ב-1963 יונתן גלילי, הבן של גלילי, מתאבד. ב-64 הבן של יערי מתאבד. וב-66 יריב בן אהרון, שהוא לא הקיבוץ הארצי, אנחנו נתמקד במשולש, מתאבד ספרותית, הוא מוציא ספר שנקרא הקרב. ובהקרב משה, גיבור הספר, מתאבד. ומשה, לפני שהוא מתאבד, שהוא יוצא למסע לחיפוש זהותו, מתאר מצוקות דומות למכתב של חיים יערי,
עוסק בש... מה? לא היה חיים במלרע. אוקיי, בסדר. אוקיי. לא, לא, בסדר. של חיים יערי מדבר על תופעה מרתקת של דור המשך למהפכנים, וזה הנידונות להיות שני. הראשונים עשו את הכל. מה אנחנו? איפה אנחנו בתמונה? וכדי להמחיש את זה, מה שאני אנסה עכשיו לעשות איתכם, זה לתאר לכם שבשנות ה-60 מגיע אותו דור שמאיר יערי מכנה אותו כדור שלישי, שמנסה למרוד באיזה חלוקת עבודה מקובלת שהייתה בין הדורות עד שנות ה-60. והחלוקה, אני מתאר אותה מאוד בקצרה, היה דור הארכיטקטים מאיר יערי וחבריו, שהם הגו את החזון, אבל הם נקראו האברהם שעשה את לך לך, המייסדים, המהפכנים, האבות. לעומת זה, ותמר כבר עמדה על זה, מה אתה מצפה? מהפכה, המהפכן רוצה שתהיה לדורות ולא לדור. אז אני מרדתי, אבל אני מצפה שהבן שלי לא ימרוד בי, אלא ימשיך את מה שאני עושה. ובאופן מאוד גס, עד שנות ה-60, הייתה חלוקה יחסית הרמונית בין דור הארכיטקטים לדור הקבלנים, דור מגש הכסף, דור ההמשך, דור הבנים. אבל החל משנות ה-60, החלוקה הזאת מתחילה להיסדק בעקבות עלייתה של יחידה דורית שלישית. אני רק כבר, מי שמכיר את ספרות דור המדינה לעומת ספרות דור הפלמ"ח, זה מאוד דומה. אבל מה שחשוב לי להדגיש, שבשנות ה-60 המושג הזה דור הבנים, דור ההמשך, מתפצל. חלק נשארים עם אותה חלוקה בין דור הארכיטקטים לדור הקבלנים, וחלק רוצים להגיב באופן שונה להווייתם היצחקית, להיותם יצחק שהוא דמות יותר אפרורית, לא כמו אברהם, הוא ממשיך ולא מחדש. ובעצם מה שאני אנסה להציג לכם זה מאפייני יסוד של הדור הזה שמאיר יערי כינה אותו דור שלישי, שאולי פורטים ומעניקים הסבר להתאבדות של חיים יערי מעבר לכל מיני גורמים שלא קשורים אלא ברמה הכללית. הדור הזה מתחיל לבחון מה המשמעות שלו למול שתי יחידות דוריות מיתולוגיות, דור המהפכנים, דור האבות, ודור מגש הכסף, דור הצברים, שעליו קמה מדינת ישראל. אבל אתם מכירים כולכם את השיר הידוע של יונתן גפן, אומרים שהיה פה שמח לפני שנולדתי, הכל היה נפלא עד שהגעתי. הוא משוחח, היו אנשים יפים מלאי חלומות שהיה להם בשביל מה לקום בבוקר, ואני שנולדתי למדינה חווה איפה החלק שלי בסיפור. ועכשיו מה שאני רוצה להציג לכם זה את המאפיין הראשון, ונעסוק בכמה מאפיינים שהם יכולים להסביר את מה שקראתי במרכאות המרד במרד. אני עוסק בבני הקיבוץ הארצי, למרות שיש, התהליך הוא לא רק, הוא מאפיין את כל התנועה הקיבוצית, אני אתמקד בקיבוץ הארצי. תראו, שני אנשי קיבוץ עין שמר, ששייכים לאותה יחידה דורית, ממשיגים את תחושת הנחיתות הזאת. אבישי גרוסמן, אוקיי? שיח עין שמר, מי שלא יודע, יצא שנה לאחר מלחמת ששת הימים, אחרי שיח לוחמים. הוא שואל, מה אנחנו, שגדלנו ליד הדור הענק הזה, דור גיגנטי, ענק, של ההורים שלנו, אנחנו צמחי הצל. מה יש לנו מול הגודל הזה שלהם? איפה אנחנו? והמשורר אלי אלון אומר, האם אנחנו מסוגלים לזה? מה זה לזה? להציב איזה משהו שהוא מייחד אותנו? לא בטוח. ייתכן שלא נהיה מסוגלים לזה אף פעם. למה? מפני שהתזה של המייסדים הייתה כל כך חזקה. ואנו צמחי הצל וילדי תנובה הרוחניים, ספק אם נוכל להעמיד את האמת שלנו באותה עוצמה. זאת אומרת, דרך אגב, רק בסוגריים, כי אין לנו זמן, זה מאוד מעניין, שמי שמכיר, ילדי הצל של בן ציון תומר עוסק בילדי צל אחרים, והם מדברים על צל, הצל של הדור המייסדים, דור המהפכנים. אז מצד אחד הם יוצאים לחפש רגע מי אני, מתוך תחושת נחיתות עצומה. הם המון ביטויים החמצנו את ההיסטוריה. לא היינו במעמד הר סיני, לא
במחתרות ולא בהקמת המדינה, אלא נולדנו לתוך משהו מוכן. אבל מה שמאפיין את הדור הזה, זה שלא נוח להם שכל יהודם הוא להיות המימוש של החלומות של דור המייסדים. איפה אני? ואם בראשית הדרך חלק לא הייתה הפרדה, הם מרגישים בזה שהנידונות להיות שני ורק להמשיך חלומות של אחרים היא סד מעקר ייחוד אישי. אומר אבישי גרוסמן, אמירה מאוד מעניינת, אני לא מוכן להיות דור המשך, אני לא משלים עם גורל שכל מה שאני צריך לעשות זה להגשים חלומות של אחרים. אני רוצה זהות, אני רוצה ייחוד שלי. ואני אתמקד, חוץ מטקסט הבא, רק בקיבוץ הארצי, אבל היות והולך לדבר אחריי מוקי צור, ומוקי צור הוא גם חוקר, אבל הוא גם מושא מחקר שלי, אז אני אומר בחיוך, אז אומר מוקי צור, שהוא לא שייך לתנועה שבה אנחנו עוסקים, אבל הוא חווה חוויות דומות, את ה... מי שרוצה קונטקסט, בין צעירים זה קובץ שיצא אחרי שיח לוחמים בכל התנועה הקיבוצית. אבל הוא אומר דבר מאוד מעניין, השנה זה יצא ב-69, השיחות היו ב-68 וצפונה. הדור הראשון חי את המעבר מן החלום למציאות. הדור השני מבקש את דרכו מן המציאות אל החלום. זאת אומרת, במה אנחנו, מה החלומות שלנו? זאת אומרת, אנחנו מדברים על דור שקודם כל יוצא מתחושת נחיתות, ואחר כך מרגיש שהוא חוצה לחפש את הייחוד שלו, לא רק כממשיך. הדבר הראשון שהוא דורש זה להמיר את סימני הקריאה בסימני שאלה. אני לא אצטט הכל, אני רק רוצה להדגיש את ה... אלי אלון אומר את זה. בשבוע בקיבוץ הארצי, הביטאון של הקיבוץ הארצי. זמן רב מדי היינו השתקפות חיוורת ומבולבלת של דור המייסדים. לא היינו אלא דור המדקלם זמירות שלא חיברם. מצוות תוכי מלומדה. תנו לנו את הזכות לטעות, להכריע בעצמנו. תנו לנו את האפשרות להשתחרר מההשפעה שלכם. זאת אומרת, יש פה איזו זעקה שאני מבקש את מה שכל כך ברור לכם, להעמיד אותו בסימני שאלה. הם קוראים לזה אחר כך, מי שמכיר, שלומי טויב, טנא, מסילות, נגד מסגרות ובזכות הגמגום, בזכות המבוכה. עכשיו, יש כאן תהליך שהוא מבחינה היסטורית מאוד מעניין, תמר עמדה עליו כבר בהמשכיות של מהפכנים. דור האבות, דור החלוצים, מאיר יארי, חזן, ההנהגה ההיסטורית, בראשית דרכו כצעיר, העמיד בסימן שאלה את כל הוויית החיים הגלותית, הקפיטליסטית, הבורגנית. אבל מהפכה לא יכולה להישאר בסימני שאלה. אז מהר מאוד הוא מתרגם את סימני השאלה שלו לסימני קריאה. ככה צריך לנהוג. הדור שבו אנחנו עוסקים, דור המדינה, הוא נולד לתוך סימני הקריאה של הדור החלוצים, ועכשיו הוא מבקש להעמיד את זה בסימני שאלה. עכשיו, למה אני מדגיש את המעבר הזה מסימני קריאה לסימני שאלה? כי אני רוצה להזכיר לכם שמאיר יארי של ראשית הדרך, המוטו של השומר הצעיר היה סימן השאלה. המאמר המפורסם שלו מתוך התסיסה, שאחר כך התפרסם בקהילתנו הארוך, שמוקי ערך יותר מאוחר, הוא לא היה בקהילתנו, שהוא מדבר עלינו לחייב את התסיסה, התסיסה, אי השקט, העמדה, סימני השאלה, הם המאפיין של השומר הצעיר, הם הקוד הגנטי שלו. אבל זה מאיר יארי הצעיר, שב-1962 הדור הזה מתחיל לשאול שאלות ומדבר על זכות המבוכה וזכות הגמגום, יארי וחזן יוצאים בתקיפות נגד מה שהם קוראים פולחן סימני השאלה. מאיר יארי בוועד הפועל של הקיבוץ הארצי ב-1962 אומר, לא נוכל להיות צלחנים בפולחן סימני השאלה. מה זה שאתם מתחילים לשאול שאלות? אנחנו תנועה של אמירות, לא של שאלות. ויעקב חזן אומר, אילו תנועתנו הייתה רק בית ספר של יפה רוח, הייתה השאלה העיקר והתשובה תפל. אנחנו לא יכולים להיות כאלה, מה זה הדור המתלבטים הזה, המתייסר, שאומר אני לא רוצה להיות רק ממשיך, אני רוצה גם לחדש, ותוקפים, מי שמכיר את הקונטסט, ב-62 התחילו להיות דיונים על קולקטיביות הרעיונית. הסיפור, מי שמזוכר או מכיר, היה דבר נוראי,
וכמה קיבוצים הזמינו מרצים לקיבוץ מרפי, רחמנא ליצלן, לא מרפי, לא את רפי, עוד לא הייתה רפי, זה 65, אבל את משה דיין ואנשים שכאילו שייכים, ומאיר יערי וחזון, מה פתאום? כל קיבוץ יזמין פה איזה מרצה שהוא רוצה, ומתחילים דיונים שלמים על הקולקטיביות הרעיונית. עכשיו, מה קורה כאן? נוצר תהליך מאוד מעניין. הראשונים, יערי וחזן, יוצאים עכשיו נגד פולחן סימני השאלה. הדור שאנחנו עוסקים בו עכשיו אומר, אני רוצה להעמיד את הכל בסימן שאלה. ויש כאן פרדוקס, שהוא באמת פרדוקס, שהוא קשור מאוד לתנועה שבה אנחנו עוסקים, לשומר הצעיר, אבל הוא קשור בכלל למהפכנים. כל מהפכן במובן מסוים עושה רצח רוחני כפול. מה זה רצח רוחני כפול? הוא רוצח את העולם שבו הוא מורד, נגיד את העולם של הגולה, של הגלות, הוא רוצח אותו. אבל הוא גם רוצח את הלגיטימציה של הממשיכים לייחוד משלו, כי הוא רוצה שהם יהיו המימוש האולטימטיבי של החלום שלנו. כי אנחנו עשינו מהפכה, אבל הפחד הכי גדול של מהפכן, שזה תהיה מהפכה לדור ולא לדורות. ואז מה שקורה, מאיר יערי הצעיר העמיד את הכל בסימן שאלה. מאיר יערי המנהיג יוצא נגד פולחן סימן שאלה. את מה שהוא עשה להורים שלו הוא עושה על הבנים שלו. אז אתם מכירים, קראו לזה שמרנות מהפכנית, ומרד הבן זה מרד הסב, וכל מיני פלפולציות כדי שהבנים לא ימרדו כמו שהם מרדו. עכשיו מגיעה, יש זה תהליך ארוך, אבל מגיעה מלחמת ששת הימים, ואני עכשיו עוסק בקיבוץ הארצי. במלחמת ששת הימים זה תהליך ארוך, אבל יש תהליך של בני הקיבוץ הארצי יוצאים באני מאשים אדיר על זה שאתם האכלתם אותנו בברית המועצות, והנשק של כוחות המחר הרג את החברים הטובים ביותר שלי. ומתחיל תהליך של עיבוד בעין, של מתקפה אדירה על כל מה שחונכנו עליו. זאת אומרת, מה שהתחיל בגמגום כזה, ייחוד, הם מגדירים את עצמם. אבשלום גינת, למי שאומר השם משהו בעל המשמר, אני רואה את עצמנו כדור של נפגעי אמונה. פעם האמנו במה שהאמנו, האמנו בסוציאליזם, אמונה שלמה, אמונה דתית. היום הונחתה עלינו מכה, נפגענו, אנחנו חיים ברקנות גדולה. אומר, אני לא אצטט, אומר חבר כפר מסריק, שני בני כפר מסריק, רימו אותנו, שטפו לנו את המוח. אני אומר לכם, לא בהגזמה, היות והתנועה הקיבוצית בכלל, והשומר הצעיר בפרט ובעיקר, זה, אני קורא לזה בחיוך, זה תנועה שכתבה עצמה לדעת. אני לא מכיר גוף כל כך קטן, שכל כך הרבה היו לו שיחות ועלונים וביטונים ומועצות וועידות, כתבו עצמם לדעת. אז אתה רואה עשרות טקסטים שמדברים על שטיפת המוח, רימיתם אותנו באמונה העיוורת של ברית המועצות. אומרת בת קיבוץ אין שמר, נשארנו ללא אמונה בלב. האמנו בברית המועצות אמונה שלמה והאל הכזיב. אל תגידו לנו שזאת הייתה דעה ואמונה. עשרות טקסטים, הבאתי להם רק 5 דוגמאות, שכולם יוצאים כנגד השבר הזה, שגדלנו על ברית המועצות, וזה תהליך ארוך, אתם מכירים לכם, אני לא צריך להגיד, יש תחנות דעיכה הדרגתיות. יש ב-53 משפט הרופאים, ואז מת סטלין זה משנה, יש עוד תהליכים לפני זה, 56 הוועידה ה-20, אבל ב-67 היה גם מקדש כבר נשק סובייטי. העובדה שעשרות מאמרים של בני קיבוץ בסגנון, אנחנו לא יכולים יותר להאמין, פעם האמנו, נשארנו ללא אמונה, סימני השאלה הופכים להיות כבר תחושה של אנחנו דור של נפגעי אמונה. אני קופץ רגע, זה רק מעצים. ב-1970, ברקע כבר מלחמת ההתשה, בקיבוץ הארצי היה בכמה קיבוצים תקריות מאוד מעניינות. שמים באחד במאי את הדגל האדום, בחדר האוכל, והדגל יורד. שמים ויורדים. היה תהליך שבני הקיבוץ לא רצו שיהיה הדגל האדום. לא צריך להגיד לכם, הדגל האדום זה לא ברית המועצות, אבל
לגבי הבנים האלה, ורק כדי להמחיש, כי היו כמה, עד כמה זה מעצים, אז בקיבוץ עין החורש, קראו לזה אירועי אחד במאי. מישהו מהוותיקים, יש פה גם כאלה שמכירים את זה, את הסיפור ממש ואת האנשים, תולה את הדגל האדום, הוא יורד, תולה את הדגל, הוא יורד. ואז הוא מסביר למה הוא הוריד. בעלון של עין החורש, אצלנו. הכותרת זה מדוע הוסרה החרפה. ואז הוא מסביר, נלך צעד צעד ונבהיר את העובדות. הדגל הורד רק פעמיים ולא שלוש, וחבל שרק פעמיים. והייתי ממליץ לבית עין החורש לשקול מחדש את המשמעות של הדגל האדום, ולבחור בצבע אחר כמה שיותר רחוק מהאדום. אצלי הבד האדום מסמל סכנה, כאן יורים, מטווח, מטען חורג, כן חברים, מטען רוחני חורג. בכבוד רב מסיר החרפה. זאת אומרת, אתם רואים כאן תהליך של דור של נפגעי אמונה, שגם ככה רוצה לפרוץ את הסד המעקר שהוא רואה בו, של להיות רק ממשיך ומגשים חלומות של אחרים, אבל גם רואה במה שהאמין איזה סוג של מי דבר שהוא, אותם ילדים צעדו באחד במאי. ועכשיו זה חרפה, מטען חורג, להתרחק כמה שיותר משם. אני כן רוצה לתת קונטקסט, יש את הסיפור של הקיבוץ הארצי, בני הקיבוץ הארצי, בני השומר הצעיר, עם ברית המועצות, אבל בכלל זו תקופה, כדי שיהיה קונטקסט של החברה הישראלית בכלל, מיד לאחר מלחמת ששת הימים, יהודה עמיחי, בוועידת הסופרים, מציג נאום שזכה להמון עדים, בשם דורות בארץ. ואז הוא אומר, האני מאמין של בני דורי, דור המדינה, הוא אני לא מאמין, רשימה ארוכה של אני לא מאמין, כמספר סעיפי אני מאמין לדורות שלפני 48, היו הרבה אני מאמין. לדור בארץ היה רק אני, ליתר דיוק אנו, אנו, אנו. לדור שלנו רק סתירות, ספקות ופיקפוקים. זאת אומרת, קודם כל, בכלל, סופרי דור המדינה מעמידים את המבוכה, את השאלה, סמך יזהר, מי שמכיר עוד ב-58, נואם באילת, נאום שדעיית הדגלים, דעו הדגלים, דעה הצבע של הדגלים, גם האדום וגם הכחול. עכשיו, זה משפיע. יוסי אמיתי, אני מניח שלרובכם פה הוא מוכר, גבולות, והיום חוקר, כותב בחותם, למי שלא יודע, חותם זה ביטאון צעירי הקיבוץ הארצי, אחר כך, יותר מאוחר, הוא הופך להיות שבועון על המשמר. הוא אז גם העורך של חותם. והכותרת שלו, אני מאמין של אני לא מאמין. והוא אומר, אני חייב להודות, בשנות ה-50 אהבתי את סטלין, אהבתי את הגדרותיו הברורות, החד משמעיות. פעם האמנתי כי אני מייצג צדק חד משמעי. כיום אני יודע כי אין צדק אחד בלבד, ואין אמת אחת בלבד. מוטב להיות קצת בלתי עקבי, קצת פחות צודק. יש לנו עולם מלא שברי אידיאולוגיות. ומה? אני לא משלים עם המסגרות האלה, הקפואות, המשומרות. זאת אומרת, הדור הזה קודם כל, מחליף את האני מאמין, המייצג אותי זה אני לא מאמין, זה פיקפוק, זה סתירות. איך הם אומרים את זה? האידיאולוגיה הייתה דבק, עכשיו זה נמס. הניכור עומד בפתח, 1968. ואומר עוד, באותו שיח של קיבוץ עין שמר, שנה לאחר מלחמת ששת הימים, עכשיו ולא רק כאן, הכל התמוטט בין עצמות סטלין, זקנו של הרצל, ושלדו של האדם החדש שצריך היה לקום. אין לחפש פילוסופיה חדשה, אלא עמדה חדשה, אולי איזו אנטי-אידיאולוגיה של המצב הנוכחי. זאת אומרת, התחושה של אותו יחידה דורית שלישית, היא גם של להעמיד את הכל בסימן שאלה, אבל גם שהדגל האידיאולוגי הוא כבר לא רלוונטי לגבינו. זה סיסמאות נבובות. המילים שממה, חלל ריק, חוזרות שם בטקסטים המון. עכשיו, אני רוצה רק להסביר בקצרה את הכותרת מאידיאולוגיה לפסיכולוגיה. אם האידיאולוגיה כבר לא דבק, אז מה כן? בשנות ה-60, מי שמכיר, חודרת לארץ הפסיכולוגיה ההומניסטית של מאסלו וקארל רוג'רס והדינמיקה הקבוצתית, ואז עוברים לשפה לא אידיאולוגית, אלא שפה פסיכולוגית. מה יחזיק את היחד? אני מניח שחלק מכירים את זה בביוגרפיה שלהם.
בוא נכתוב לך על הגב מה אני אוהב בך ומה אני שונא בך, ונצייר ציורים ונעשה דינמיקות. מה שיחזיק אותנו הוא כבר לא הדבק האידיאולוגי, אלא זה יחד כזה של דינמיקה ומימוש עצמי ושיח של פסיכולוגיה הומניסטית מרוג'רס למאסלו וצפונה. כי השפה האידיאולוגית, ראינו מה היא עשתה, זה מטען חורג, הוא כבר לא רלוונטי לגבינו. עכשיו אני רוצה לתת פה קונטקסט, תמר, מבחינת הזמן ש... אני רוצה לתת קונטקסט פסיכולוגי שמאוד השפיע על חלק מהקבוצה הזאת. מי שיודע, אריך נוימן, פסיכולוג, מפרש את יונג ופרויד, עושה איזה סינתזה, מפרסם ב-64 ספר שנקרא פסיכולוגיית המעמקים ומוסר חדש. והוא אומר את הדברים הבאים: בחייו הנורמליים של הפרט מהווה רצח ההורים הסמלי שלב התפתחות שאין לפסוח עליו, וכמו שמתברר במקרים רבים של התפתחות כשל, יוצא לעתים קרובות שכר היתרון של ילד טוב הנרתע מרצח הורים בהפסד העצמאות בחיים, הפסד שהוא בחינת קורבן מסוכן. כדי להגיע לעצמאות צריך העני להיות מסוגל לא רק לקבל את ערכי הקולקטיב אלא גם למרוד בהם. עכשיו, מה הוא אומר כאן? מה שאני רוצה להדגיש לכם, שהשיח האדיפלי הזה, שאתה צריך לרצוח את ההורים שלך כדי למצוא את עצמך, הוא לאט לאט חודר לשיח שמכונן את הזהות של היחידה הדורית הזאת. הדור השני לא חש, החלוקה ההרמונית הזאת הייתה מקובלת, הוא לא הרגיש את עצמו שהוא צריך לרצוח את ההורים בשביל למצוא את עצמו. אבל האנשים האלה, וזה קשור לקצירי הקיבוץ הארצי, אבל שוב, זה מתאים להרבה דברים, לא לסיפור של ברית המועצות, לכל דור ההמשך בתנועה הקיבוצית, הדור השלישי. מוקי אולי ידבר אחר כך, אבל אתם חלק מהאנשים שהצגתי, אבל עוד אנשים בכלל מהתנועה הקיבוצית, מי שערכו את שיח לוחמים, וחבורת שדמות, מי שמכיר חוג שדמות, הם קראו את הטקסטים האלה. שאנחנו צריכים לרצוח, הבניית זהות הדיפלית מתחילה להתפתח כאן. ואני רוצה לחזור בעצם לאיזשהו סיכום של התהליך הזה, ואז להצביע על איזה כמה מגמות אולי שמובילות אותנו עד היום. בעצם, כשאנחנו מדברים על מרד הבנים, אני יצאתי רגע מהסיפור הפוליטי שבפרק של אביבה היא מתארת, מי ריינר וטל הזכיר את חוג ה-11 וה-17, היה כאן משהו הרבה יותר עמוק משאלה של קריאת תגר פוליטית על מאיר יערי. היחידה הדורית השלישית של חיים יערי, שהתאבד, חיים יערי, סליחה, היא מפתחת עיבוד שונה להווייתה היצחקית. ואני אסכם את זה דרך מלא. אם יצחק הצבר, דור הבנים הראשון, קיבל פחות או יותר את החלוקה הזאת בין אנחנו הצבנו את החזון, אני הצבר, אני אגשים אותו, יש פה יצחקים שמבקשים לערער על החלוקה הזאת. יצחק הצבר, דור בארץ, דור תשח, היה מרוצה ביצחקיותו. דור תשח היה גאה במישהו, הם הרגישו אדוני הארץ. כשאתה קורא טקסטים של הדור השלישי, או היחידה הדורית, אם משתמש במעניים ביחידות דוריות ולא דורו, אומרים, אני לא מוכן להיות יצחק ממשיך. אני מחפש את הלך לך שלי, שגם לי זה יהיה אני מאמין משלי. את המושג הזה אלי אלון באיזה 5 מאמרים שונים כל הזמן אומר. מתי לנו יהיה את הלך לך שלנו? אני לא מוכן להיות רק יצחק. אני יותר מזה, אני לא מוכן להיות יצחק שהוא משחק בידי האמונות של אברהם. איפה החלק שלי בתמונה? אם יצחק הצבר היה נהדר יסוד אדיפלי, אנחנו רואים פה יצחק אחר שאומר שאני צריך לרצוח את אבא. רצח רוחני. עשרות טקסטים מדברים שאנחנו
מי שמכיר מוכן, פסיכולוגיה, מרד הבנים, הצורך למרוד, אבל הזהות נבנית כרגע לא כממשיך, אלא כלעומתיות. אני צריך לרצוח אותו בשביל למצוא את עצמי. תראו, רק שתי דוגמאות שזה לא רק שייך לקיבוץ הארצי, אלא שעמוס עוז כותב שפנחס לבוא נפטר, הוא כותב מאמר שיש עצים גדולים, הם מטילים המון צל, ולידם יכולים לצמוח רק דברים קטנים. אולי עכשיו שהצל הוסר, יכולים לצמוח לא רק צמחי צד הדרך, צמחי צל, אלא משהו יותר גדול. ואם יצחק הצבר היה יצחק הביצועיסט, המשק והנשק, כן, אנחנו מתגאים בזה שאנחנו לא חדל קשקשת ברשת, אנחנו ביצועיסטים. יש כאן יצחק שאומר, אני רוצה לחפש את עצמי לא רק תחת מה שיעדתם לי, תהיה ממשיך של החלומות שלנו. ולסיום אני אדלג כאן על מה כן הם עשו, כי זה תהליך ארוך ואין לנו זמן, אז אני רק רוצה לתאר לסיום שני תהליכים. אם אני מסתכל בכלל על החברה הישראלית, ובטח על הסיפור של הקיבוץ הארצי, השומר הצעיר מפ"ם, אפשר לראות תהליך מעניין בראייה של פרספקטיבה תלת דורית, של שלוש יחידות. יש לנו את הדור הראשון, שהוא מעצב את האתוסים, אני לא אכנס, האתוס הקולקטיבי, כל האתוסים שאנחנו מכירים. הדור השני, שנולד לתוך כל סוכני החיברות, הסוציאליזציה, הוא לא מערער על האתוסים, הוא רק מתגאה שהוא המממש האולטימטיבי שלהם. הצברים, אתם מכירים את השיר של שלמה ידוב, בלילה בלילה אני עוד חולם בספרדית, אני עושה הכל בעברית. החלוצים עוד בלילה בלילה חלמו ביידיש או בפולנית או ברוסית. הבנים גם החלומות בעברית. ואז הם לקחו את האתוסים האלה ורק העצימו אותם. לעומת זה מגיע הדור, היחידה הדורית השלישית, והיא מתחילה לערער על האתוסים האלה. לסדוק אותם, להעמיד אותם בסימן שאלה, ולחפש אולי את סימני הקריאה שלה. אני אסיים, אני על זה אדלג הקשר לזהות היהודית, ואני רוצה רגע כן לעשות איזשהו דיאלקטיקה, מי כמו מאיר יערי ואני כבן קיבוץ והשומר הצעיר, הדיאלקטיקה, אם לא נגיד דיאלקטיקה בכל הרצאה, אז אנחנו לא נקבל סמל בוגרים, אז אני רוצה להגיד משהו, תהליך דיאלקטי. אבל הוא חורג מהזמן, אני רוצה לקשר את זה רגע אני אמנם היסטוריון, לא למה היה, אלא מה יכול להיות. דרך המעבר הזה, מסימני קריאה לסימני שאלה, ובזה אסיים. כפי שאמרנו, מאיר יערי וחבריו העמידו הכל בסימן שאלה, ותרגמו את זה לסימני הקריאה המהפכנים שלהם. בשנות ה-60, דור המדינה, מה רוצה להאמיר, כפי שתיארנו, את סימני הקריאה בסימני שאלה. אבל מה שקרה, אני עכשיו עובר רגע לקיבוץ הארצי, אבל זה נכון לא רק לגבי הקיבוץ הארצי, לאט לאט, בגלל אותו דור של נפגעי אמונה, התרגום של מרבית בני הדור הזה, אחרי שנפגענו, הוא לא היה אידיאולוגיה חלופית, הוא היה הניצנים של תהליכי ההפרטה. סימני הקריאה היו, אני עושה לביתי, אני אריב שיהיה לי בית יותר גדול ותור יותר מהר לחוץ לארץ ומרות צריכה כזה. ולאט לאט חודרת הרוחות של אני ואני והדור הזה, אם אני אומר סימני השאלה, סימני הקריאה שלו, גם אם לא היו מנוסחים, היו הניצנים של תרבות ההפרטה בכלל בעולם וההפרטה של הקיבוץ. אני מסתכל היום, וזה אולי חוזר למאיר יערי, אני חושב שאם ננתח את המחאה החברתית של 2011 ונראה גם תהליכים שאתם מכירים של קומונות הבוגרים וכך הלאה, אנחנו רואים שהדור שנולד לסימני הקריאה של ההפרטה ודורש צדק חברתי נמצא עכשיו בשלב של סימני שאלה, ואולי לחזור עכשיו לחלק מהדברים של צדק חברתי שכביכול אולי יוחיו מחדש. תודה רבה.